מיאלומה נפוצה היא מחלה ממאירה של תאי הפלזמה המצויים במח העצם. המילה מיאלומה היא שילוב של המילה מיאלו, מח עצם, ואומה, גידול. מדובר במחלה כרונית שלרוב אינה ניתנת לריפוי, אך עם זאת יש היום טיפולים יעילים שמאפשרים השגת המחלה תוך שמירה על איכות חיי החולה. על אפשרויות הטיפול במיאלומה נפוצה בסרטון הבא. מולטיפל מיאלומה או מיאלומה נפוצה היא סרטן של תאי פלזמה בתוך החלק הפנימי של העצם, בתוך מוח העצם. לאחר קביעת ההבחנה, יש להחליט האם יש צורך בטיפול. למעשה, לא כל אדם שמאובחן עם מיאלומה זקוק מיידית לקבל טיפול. במידה ויש פגיעה באיברים השונים, פגיעה בכליות, פגיעה בשלמות העצמות, פגיעה בייצור תאי דם אדומים, אותו אדם נזקק לטיפול. מאידך, אדם שאובחן באופן אקראי, כשבדיקות הדם שלו נראות מצוין, הוא מרגיש נפלא, בדיקות ההדמיה אינן מצביעות בפגיעה בעצמות, בסיטואציה הזאת בהחלט יש מקום לשקול מעקב קליני הדוק בלבד, ללא צורך בהתחלת טיפול כימותרפי. במטופל שזקוק לטיפול, מגוון הטיפולים העומדים לרשותנו הולך ומתרבה בשנים האחרונות. ההחלטה על סוג הטיפול נקבעת כמובן בהתאם למצבו של המטופל, גילו, תפקודו, וצריך לקחת בחשבון שתודות לעובדה שכיום מספר התרופות שעומדות לרשותנו למיאלומה הולך וגדל, האופציות הטיפוליות אכן הולכות וגדלות. באדם צעיר, על פי רוב, אנחנו נותנים טיפול כימותרפי משולב, שכולל בתוכו גם תרופות ביולוגיות, תרופות חכמות שמכוונות כנגד תאי המחלה בלבד, לעתים קרובות בשילוב עם סטרואידים, ולעתים אף בשילוב עם כימותרפיה. באנשים צעירים מקובל למצק את התגובה שהושגה על ידי טיפול כימותרפי גבוה מינון, שקרוי גם השתלת מוח עצם עצמית, ולאחר השגת תגובה טובה, נשקלת האפשרות למתן טיפול ממצק או טיפול משמר, שזה טיפול קל, שמטרתו לשמור על המחלה שקטה לאורך שנים. באנשים מבוגרים, על פי רוב אנחנו נותנים טיפולים לאורך זמן ארוך יותר, ללא צורך בטיפול כימותרפי גבוה מינון, ושוב מדובר בטיפול משולב שכולל על פי רוב סטרואידים, טיפול כימותרפי במינון נמוך, ושימוש בתרופות חכמות. ומהן התרופות החכמות? עומדות לרשותנו תרופות שנקראות תרופות שמשפעלות את מערכת החיסון, אימונומודולטוריות. תרופות שמסוגלות לגרום לכך שתאי מערכת החיסון וסביבת תאי הפלזמה מתגייסים על מנת להשמידם. קבוצה נוספת של תרופות היא תרופות שמכוונות כנגד מסלולים תוך תאים שבזכותם תאי המחלה מתקיימים. ועל ידי מתן הטיפול הזה, התאים החולים מושמדים בתוך מוח העצם ואינם יכולים להוסיף ולגרום לנזקים. לאחרונה התווסף למדף הטיפולים סוג חדש של תרופות, תרופות שמכוונות כנגד חלבונים על פני קרום התא של התא החולה. באמצעות קישור חלבונים אלו, נוגדנים אלו, לאתר כלשהו על פני התא החולה, יש הפעלה נוספת של מערכת החיסון על מנת להשמיד את תאי המיאלומה. בשנים הקרובות אנחנו מצפים לכניסתם לשימוש של תכשירים נוספים, כולל יכולת להשתמש בהנדסה גנטית על מנת לשפעל את תאי מערכת החיסון של המטופל כנגד תאי מחלתו, ותרופות רבות נוספות שמכוונות כנגד תאי המחלה עצמם. תודות לכל אלו אנחנו מסתכלים קדימה בצורה אופטימית ומשוכנעים שהטיפולים החדשים יביאו לשיפור באיכות החיים ובתוחלת החיים של המטופלים.